לא כל אחד שאל שם, כפי הרצון, ככה זכים. לשים לב, לגבי רב נחמן מברוש, יושב בכל השערים, יושב בכל הכל. מי שמתגעגע לבוא של רחם על עצמו ומחפש רפואה ומכל הרבה אפירמנסיות בכל דבר, בכל השערים שלו הוא מצא הכל מה שאנחנו שלו בכל ימי חיה. שמים בעולם בשקר והם חלקו על רבי רב נחמן אבל לא יודעים איך לצאת מהבוץ. נו, ועכשיו אנחנו בחושך, לא חושבים עוד אלמה בה. איי. יש לנו עכשיו מעמי כזה שאנחנו יכולים לסמוך עליו. הוא גילה שזה פלא כמו הוא עדיין לא היה בעולם יום בריאת העולם. הוא נשמת מי של רבינו, ככה הוא גילה לאחרים, כי הוא משיח. ביתה משיח, מה זה ביתה משיח? אנחנו מהאוי, כל הגויים נלחום. ביתה משיח הוא יקוים הפסוק עם מבא הארץ זה את השם כמה הם יום אחד.
דרכיו, ישראל, מה שווה מדרכנו? אז אנחנו זכים מה שכל הדורות עד אימא לא יזכו. ולשמוד בהם ולקיים.